שלום לכם, שלום כנרת, שבת שלום. שבת שלום אורי. בבולגריה לפני דקה הופסקו השידורים ונמסרה הודעה במכבי יפו, עלתה לליגה ב'. מירי אליקים נמצאת שם באצטדיון, הנה החגיגות, 10,000, כמעט 10,000 צופים בבלומפילד. מירי שלך. קודם כל עושה היסטוריה, עולה לליגה ב' אחרי ניצחון 2-0 על העירוני בדגן, וכמו שאתם יכולים לראות בתמונות, השחקנים בטירוף, הקהל בטירוף, 10,000 אוהדים מגיעים לכאן, בקבוקי השמפניה נשפכו ונפתחו ממש לפני מספר דקות, וצריך לומר 10,000 אוהדים הגיעו לכאן והם מעודדים מתחילת המשחק, דגלים העדה הבולגרית ביפו מזמן לא שמחה כמו היום. מכבי יפו, קבוצת הכדורגל שכבר התפרקה ואז נוסדה מחדש, עלתה כבר בעונתה הראשונה מליגה ג' לליגה ב'. Remember this day, man, for it will be yours for all time. Spartans! Prepare for glory! הנה עד בהרחקה של אגסי. אורן יחזקאל ינסה להוציא עכשיו את יפו קדימה. מבצע שם עבירה, לא אומר השופט. ועכשיו 302 בהתקפה של יפו. שוב זהו ירימי שפנוי לחלוטין בצד השני. דודו ביטון עם הכדור. זה הולך לירימי. ומכבי יפו